צריכים להבין כאן פרה אדומה מהי. מה זה הדבר הזה? פרה, צבע אדום, שאין לה שני שערות, שתי שערות פוסלות בה. שערה אחת לא נורא, אם תהיה בצבע שחור או לבן, לא פוסלת. שתיים, פסול. מה עושים עם הפרה? שורפים אותה. ומה עושים עם האפר שלה? לוקחים את האפר, מביאים מים למעיין השילוח, מקדשים את המים בתוך כלי, שמים את האפר של הפרה למעלה, כן? ואז הכהן מזה על האדם שהוא תמד, תומת מת. היום כולנו תמאי מתים, בעוונות הרבים אין לנו אפר פרה אדומה, וכולנו תמאי מתים עד שיבוא המשיח, שם כתוב עוד בח עשירייה, והייתה לבעל. מה זה עשירייה? זה הפרה אדומה עשירית. תשע פרות אדומות היו עד היום סך הכל. עשירית תהיה שיבוא המשיח. שערה אחת פוסלת בה. השתמימה שרן בה מום. אסור שיהיה לה מום. העין שלה אפילו פוסלת היא פסולה. תמימה. לא עלה עליה עול. שמו עליה עול הכי קטן. איזה מסע הכי קטן נפסלה הפרה. עד כדי כך היה נס בפרה אדומה. עשה הקדוש ברוך הוא נס בפרה אדומה כדי שידעו בני ישראל אם עלה עליה עול או לא. שתי דברים היו בה. א', אם שמים, יש מדרש, המדרש מספר בתנחומה, היה איזה גוי אחד חרבה את כולו, ישמעאלי דפוק, מוח שלהם פירה יש להם בתוך המוח. אז הוא ראה יהודים באים לקנות ממנו פרה אדומה, אז הוא הרגיש על הגובה. כמה אתה רוצה? עם ישראל לא, אין ציבור עני, גם אם מבקש מיליון דולר יקבל, שתי מיליון גם יקבל. הוא הפריז במחיר, אמרו לו אין בעיה. בואי נה, תראה כמה הם מוכנים לשלם. אבל אני חייב לדפוק את הדתיים האלה. מה עשה המטומטם? בואי תביא כסף, תבואו מחר. הם באו מחר, מה הוא עשה? שם עליה עול, המטומטם, שם עליה עול. אמר, אני אמכור להם פרה אדומה, לא טובה. ישלמו כסף וגם פגעו פרה פסולה. באו חכמים לשלם לו, אמרו לו, רגע, תראה לנו את הפרה, הסתכלו. אמרו לו, קח אותה, אתה יכול לשים אותה בפינת החי, פינת ליטוף, אנחנו הולכים. מה קרה? אבל אתה שמת עליה עול. וואלה, באמא שלי, וואלה, באבא שלך ואמא שלך, שימותו ביחד איתך. תמותו, שימותו כולכם. מה אתה נשבע? הלו, בוא תראה. אתה רואה את העין שלה? איך ששמים עליה עול, העין פוזלת. זה הקדוש ברוך הוא עשה נס. שניים, השערות עומדות. איך ששמת עול, השערות שוכבות. אתמול הם עמדו, היום שוכבים. אתמול על השתי עיניים מכוונות, היום אחד פונה שמאלה. קח אותה לפינת החי. הוא הפסיד בשנייה מיליון דולר. הוא הלך, קפץ מהגג והתאבד. כן יעבדו כל אויביך השם. ייקח איתו את כל החיזבאללה, מזבאללה, ייקח אותו איתה. אבל תדעו לכם, רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא השאיר את עם ישראל. תראו איזה תורה יש לנו. הוא השתגע, אחים יודעים. מה, שמתם פה מצלמות? לא היה מצלמות אז. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורת אמת. הכל ידוע. אי אפשר לעשות שטויות. תורת אמת נתן לנו ברוך אשר בחרבנו.